ראיתם אותי עכשיו עם, עם כל האיפור והגזמות. אז נעים להכיר, אני עדי אולמנסקי. כיף שאתם פה, וכיף שיש כל כך הרבה אנשים. אין לי הרבה זמן, לצערי, אז אני הולכת בעצם לגשת לעניין, אוקיי? ואני אגיד שבכל רגע נתון אתם יכולים לעצור, לשאול מה שבא לכם, איך שבא לכם. מה שרציתי לעשות זה בעצם להראות לכם כמה פרויקטים שאני עובדת עליהם, מתוך האלבום שאני עומדת להוציא. זה שירים שעשיתי עם כל מיני אומנים, שבעצם עדיין לא יצאו, אז אתם מקבלים פה טעימת בחורה. וזהו, בעצם המהות של מה שאני הולכת לדבר עליו, זה בעיקר כל מה שקשור לסאונד שירה והפקת שירה. אז אני אשים על זה את הדגש, אבל כמובן אתם יכולים לשאול על כל דבר, בין אם זה על ציוד, לא יודע, תהליך עבודה עם אנשים, וכל מה שמסביב שקשור להפקה, תרגישו בנוח. אז אני אתחיל מלהשמיע חתיכה מתוך שיר ששוב עוד לא יצא, שזה שיר שהולך להיות עם טונה, ואני אספר רגע קצת גם את הסיפור מסביב, רואים את זה שלי? יופי. אז בעצם השיר הזה התחיל מזה שמצאתי איזה בחור איראני ביוטיוב, שמנגן על קמנצ'ה, והיה לו איזה 200 צפיות לסרטון, והוא פשוט ניגן מדהים, והחלטתי שאני חותכת חתיכה, מסמפלת, ובעצם בונה מזה ביט שלם, לוקחת את זה לעולם שלי, שזה יותר כזה עולמות של היפ-הופ, שמעתי מקודם שדיברו פה על סימפולים בזה הקודם, אז אני אגיד שאני מהחרדתיים שגם פעם אחת אמרתי יאללה אני מסמפלת ולא זה ולא זה, ואז אחרי חודש שלחתי לו הודעה באינסטגרם וביקשתי ממנו אישור, והאמת שזה היה מדהים כי הוא איראני ולא ידעתי כזה מה, איך הוא יגיב ומה יהיה ומה פה ושם, הוא הסכים אז בסוף זה מאושר וחוקי. אז אני אשמיע חתיכה ואז נדבר קצת על הווקלס. שוב דיווחו על רצח באולפנסקי, חמודה אבל הביטים שלי ארסים, ככה זה אצלנו בירושלים של זהב ושל קוצ'י וג'יוונשי. אמרו לי יאללה תני כבר משהו לרקוד איתו, אמרתי וואלה יש לי משהו לשבור איתו, וזה קטע מעניין כשהפסקתי לחשבן הם נפלו אחד אחד אפקט הדומינו. הרגתי את השליח ולקחתי את הטיפ, כשהרגתם לי את הווייב אז פתחתי חזית, כשכולם ישנים אני ממלא מחסנית, לא פגעתי בזבוב אבל שוב רצחתי את הביט, כי אם הכל זה בצוות והכל זה בקרו, אז אני בוחרת בפינצטה מבפנים מבחוץ, לא מעניינתי מסלב וכל האי והוא. אני אעביר קצת קדימה סתם לפזמון כדי שתשמעו רגע את הכיוון לאן זה הולך. טייק וצלצלתי למאמה, הרגתי עוד ראפר, אני לא מבין למה, לא מבין. סמוך על המקצועני, שיעשו את הג'וב הלא נעים, גיוונתי לרגליים כי הם לא רוקדים, כי אם נפגע בלב אז זה יום הדין. לא, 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 אתה לא מבין, כי אם נפגע בלב אז זה יום הדין, אם נפגע בלב אז הם נולדים, הם נולדים מחדש, רוצחים מלידה. כשהמנה היה יורדת הסיכוי שלי עולה, הלכתי אל הפסיכולוג והוא פתח את המונה, יש כבר אמבולנס בדרך כי הביט שלי חולה, אל תביא לי יין מאמי, אני פה בשביל לתת. הציעו לי שוב ריאליטי ולא רציתי, לא תיקחו לי אחוזים מכל מה שבניתי, נראה לי התבלבלת במספר חביבי, זאת הדי של הביטי, לא הדי ביטי, דבר אליי בכסף. אוקיי. זה תמיד מוזר, כי כאילו כשאני יושבת מול אנשים ומדברתי איתם, אני כזה חמודה וחייכנית, ואז בשירים יוצא לי כל הרעל. אז תמיד אני מרגישה כזה, אוי, ראיתם את הצד האפל. אז בעצם בכל העבודה על השיר הזה, אתם יכולים די גם לשמוע שהביט הוא מאוד מאוד פשוט ומאוד מינימליסטי. אגב, בבית השני הוא מתחיל לעבור כל מיני שינויים, ויש כל מיני קטנות של כזה אדפטציות קטנות, אבל בעצם המהות הייתה, אנחנו עושים שיר שמטרתו לשים פוקוס על הטקסט. שהטקסט בא להגיד משהו מאוד מאוד כזה, ואנחנו לא רוצים ששום דבר יסיח את המאזין מלהקשיב למילים. שאגב, בשירים אחרים אני הרבה פעמים כן עושה הפקות יותר מורכבות, יותר עמוסות, ופה אמרנו כזה ממש נשמור את זה פשוט. ואני אדבר קצת על התהליך של ההקלטות. אז קודם כל אני אגיד שכמעט כל הדברים שאני יוצרת, זה דברים שמתחילים מג'יבריש. לא יודעת אם יצא לכם אי פעם לעבוד עם זמרים שנקשים לזה ככה, אבל אני כמעט אף פעם לא כותבת טקסט ואז מלחינה אותו, כמעט תמיד אני פשוט מתחילה להקליט כל מיני דברים מביכים נורא. אם יהיה לנו זמן אולי אני אשמיע גם משהו מביך. ומה נהיה ממנו.
ובסוף בעצם כותבת את הטקסט on top, כלומר, משהו עובד במלודיה, אני אומרת, אוקיי, מפה אני ממשיכה, ואחרי שיש איזושהי הקלטה, שאגב, אני מקליטה הכל בבית, בציוד מאוד פשוט, ולא איזה משהו מטורף, זה מעניין אתכם, כאילו, ציודים, עניינים? אוקיי, לא רוצה להיות גיקית לחלוטין. אז יש לי כרטיס של RME, שהוא אחלה כרטיס, כן? אבל, אבל זה לא איזה משהו שלא ניתן לעמוד במחיר שלו. ויש לי מיקרופון מהמם, האמת שקניתי השנה, שנקרא War Modio 251, שגם הוא האמת יחסית במחיר מאוד נגיש, כן? זה לא איזה מיקרופון של עשרות אלפי שקלים. ובתכלס זה כל הפרוסס החיצוני שקורה על ההקלטה. מה שקורה בפועל בתוך הערוצים, לא יודעת אם שמתם לב, כשקצת עברתי פה, אני... יש המון פלאגינים. המון. אז אני אתחיל סתם לדבר קצת על התהליך של הפלאגינים. כמובן, תשאלו שאלות בכל שלב נתון. כן. אוטוטיון. אז obviously זה חלק מאוד מהותי בז'אנר הזה. אני תמיד אהבתי אוטוטיון, גם בגלל שהוא באמת חלק מהסטייל של ההיפ-הופ, כאילו, אבל אני אגיד שגם מעבר לזה, אני חושבת שיש משהו מאוד כיפי לזמר, שהוא יכול לשיר מבלי לחשוב כל הזמן על להיות מדויק. עכשיו, אני לא מדברת על אוטוטיון, אני פה נגיד עשיתי משהו מאוד מוגזם, האוטוטיון כאילו פול פאוור, אבל לפעמים אני יכולה לכוון את האוטוטיון נורא נורא עדין, ברמה שאת לא תשמעי שיש אוטוטיון, זה יישמע טבעי. לי כזמרת בחוויית ההקלטה, אני יכולה ליהנות מהביצוע, אני יכולה ליהנות מלהתרכז במילים, אני יכולה להתרכז בסיפור. מבינה מה אני אומרת? אני לא צריכה כל הזמן לחשוב, רגע, אני חייבת להיות בול. כן, זה כאילו משחרר איזה משהו, ואני חושבת שיש איזה משהו אצל זמרים, אני שרה מגיל אפס, כן, זה כאילו תמיד היה הזה שלי. אז בהתחלה היה לי קשה עם זה, כי אתה אומר, רגע, אבל זה כאילו לא באמת, זה אומר שאני לא באמת זמרת מספיק טובה, אני צריכה אוטוטיון. ועם הזמן, עם הגיל גם, כאילו, את פתאום אומרת, זה לא באמת משנה, מה שמשנה לי בסוף זה חוויית המאזין. אם חוויית המאזין תהיה יותר טובה, כשאני בתהליך הקלטה, יוכל להיות בפוקוס על המילים ועל הפיל, ולא על להיות מדויקת, זה מה שחשוב. לא מעניין אותי אם היה אוטוטיון בהקלטה או לא היה אוטוטיון. גם לא אכפת לי, אגב, כשאני רואה אמנים אחרים. כל עוד השיר מעיף אותי, וההפקה מעיפה אותי, ויש סיפור, ומשהו קורה, ויש רגש, והכל מתפוצץ, אז כאילו זה האסנס מבחינתי. אבל שוב, אני גם אגיד, אני מבינה שבז'אנרים מסוימים זה גם פחות מקובל. ואת יודעת, נגיד כשאני מפיקה שירים לאחרים, סתם, נגיד עכשיו אני מפיקה למישהי אלבום פולק. הכי כאילו לא קשור, הכל מאוד לייב, מלא נגינה ומלא זה. אני ממש לא קופה עליה את האוטוטיון שלי, כן? כאילו זה מאוד מותאם לבן אדם ולמה שהוא מחפש. בעולם שלי זה כאילו מאוד רלוונטי. אז אני רגע אעבור כזה סתם על מה שקורה פה, ושוב, תרגישו חופשי לשאול. אז בעצם מה שעשיתי פה זה שהתחלתי בעצם עם איזשהו גייט, שקצת מנקה לי רעשים. שוב, מהסיבה הפשוטה, שנייה אחת, מהסיבה הפשוטה ששוב, אני מקליטה בבית, אמנם יש לי אקוסטיקה והכל כזה נחמד ואחלה, אבל יש רעשים, רעשים של חשמל, רעשים של, לא יודעת, רחוב, דברים קורים, אז הגייט קצת מנקה, הוא גם קצת מנקה נשימות וכל מיני כאלה. אגב, אני נגיד פחות אוהבת שיש הרבה נשימות בווקל, זה עניין של סטייל וטעם, וגם אם יש, אז אני הרבה פעמים מעדנת אותם כזה ומנמיכה. אז הגייט בעצם עוזר לי בהקשר הזה. אחרי זה יש פה איזה טריליארד EQ'ים, שהכל פה כמעט זה פאב פילטר, למי שמכיר, שאני בעצם עושה המון חיתוכים קטנים ועדינים בשירה שלי, ובסוף זה מצטבר, זה מצטבר לאיזה 20 EQ'ים על ערוץ, וזהו, אז תמיד שואלים אותי, אז למה לא לעשות את זה באחד, כאילו, ולעשות חיתוך הזה? אתה צודק. פה נכנס לתמונה הפסיכיות שלי וכל הסריטות שלי, שכאילו אני תמיד פוחדת לעשות too much בבת אחת. אני תמיד, אגב, גם נגיד בעבודה עם קומפרסורים, אני תמיד אעדיף לעבוד עדין ולתת קימפרוס עדין, ואז להביא עוד קומפרסור שייתן עוד משהו עדין, מאשר לתת משהו אחד אגרסיבי. גם אני חושבת שברמת התוצאה זה נשמע הרבה יותר נייס בתוצאה הסופית. מה? נכון? אבל אני עושה, אני פשוט, אני עושה EQ אחד, מרגיש לי...
בדיוק, זה נותן לי, זה נותן לי בדיוק להבין כאילו מה כל אחד מהם עושה, וגם נותן לי קצת להיות בפוקוס, כאילו אפילו ברמה, לפעמים אפילו ברמה לא המוזיקלית, ברמה של הסדר שלי בפרויקט, שאני מבינה רגע מה כל EQ עושה, על מה הוא משפיע, ואני יכולה לדייק אותו, אתה מבין מה אני אומרת? אבל שוב, זה סריטות, זה לא חייב לעבוד ככה כאילו, כן. נכון. אני אהיה הכי כנה, ואני אגיד מהתסכול שאני צריכה תמיד להיות תלויה באנשים אחרים. כאילו, אני אהיה כנה ואני אגיד, אני מנגנת ממש מעט על גיטרה וממש מעט על קלידים, אף פעם לא הרגשתי שזה ממש ה... כאילו, ניסיתי איזה 5 שנים לנגן גיטרה, סבבה, נורא רציתי להיות גיטריסטית, יש לי גיטרה חשמלית, יש לי הכל. זה לא קרה, משהו שם בחיבור לא עבד, ואני זוכרת שבאיזה גיל 17 שמעתי את האלבום של רדיוהד קידיי, וכן, וזה היה לי, כאילו, פתאום את שומעת את הנגינה, את הכלים החיים והלייב, שאני מאוד אוהבת ובאה משם, ומנגד את שומעת מלא סינטים ומלא אלקטרוניקה, וכאילו שם אני זוכרת שפתאום אמרתי, וואו, איך עושים את הדבר, כאילו, אתה יודע, הייתי ילדה, לא הבנתי כלום, זה גם בדור אחר. זה היה מאוד חדשני, בדיוק, לא שמעתי כזה לפני, ולא הבנתי איך מגיעים לסאונדים האלה, ובואי, גם אז, כאילו, כל העניין של תוכנות וזה, זה לא היה נגיש כמו היום. אז אני זוכרת את עצמי, מרגישה שכל הזמן אני צריכה לרדוף אחרי נגנים, ואנשים שיעזרו לי לכתוב, ויעזרו לי להלחין, ויעזרו לי להפיק, ומאוד מתוסכלת מזה. גם ברמת הרדיפה, וגם ברמת זה שתמיד את מרגישה שהם לא עד הסוף מבינים את מה שאת רוצה, ואת אומרת, וואי, אם הייתי שנייה יכולה לעשות את זה, כאילו, מה אני צריכה עכשיו את הבן אדם הזה? ואז הוא יתחיל להגיד לי, לא, זה לא מגניב, זה כן מגניב, זה... לא רוצה, אני רוצה להגיד מה מגניב, אני... אגב, זה מה שהוביל אותי היום, נגיד באלבום שאני מוציאה, מחר יוצא לי סינגל ראשון, כאילו, האלבום. אני אולי אשמיע לכם טעימה תכף. כן, זה ממש אני באקסטזה. אז נגיד, זה פעם ראשונה שהחלטתי שאני עושה גם את המיקסים לאלבום. מאותה סיבה. כלומר, באלבום הקודם, סתם לסבר לכם את האוזן, האלבום הקודם שלי יצא לפני 2, עשו לי מיקסים, מישהו מדהים. זה עלה 27,000 שקל. כיף. כיף. עזבו שלא נדבר על הכספים מסביב, כן? וגם, כאילו, בתהליך, זה לא קשור לבן אדם שעשה, הוא מהמם. אני פדנטית, אני... כולנו, ואני יודעת בדיוק מה אני רוצה, אז התהליך היה מייגע, כאילו, והמון ריג'קטים, ולתקן, ולזה, וכאילו, היו רגעים שאמרתי, וואי, למה אני לא עושה? אני הרי יודעת לעבוד עם תוכנה, אני מלמדת הפקה איזה כמעט עשור, למה אני לא עושה את זה בעצמי? והיה שם איזה פחד, איזה פחד של להגיד, אני עושה את המיקסים, יאללה, אני לוקחת את זה all the way, והחלטתי השנה שאני כאילו, זהו, אני עושה את הצעד הזה, ואני לא מפחדת מזה יותר. כן. אז האמת היא ש... גם אם תחפש שירים שלי משנת 2013, באנגלית, עוד כשהייתי באיזה גלגול אחר של הקריירה שלי, יש קטעים של היפופ, תמיד שילבתי באיזושהי צורה, תמיד אהבתי, אני זוכרת שנגיד שמעתי איזה שיר של אזיליה בנקס באיזה 2011, אמרתי, וואי, איזה מגניבה, איזה זה, זה פתאום נורא ריגש אותי ההיפופ, כי גם יש בזה משהו בדאס, שכאילו תמיד רגיש לי שמשהו באישיות שלי מחפש את הצד הזה, וגם הקצביות והתנועה וזה שאפשר לספר סיפור ויש יותר טקסט ויש יותר מקום וזה פשוט עוד אמצעי. אגב, גם תמיד המושגים האלה של זמרת, ראפרית, לא מגדירה את עצמי לא זה ולא זה, אני, אתה יודע, אני כאילו, אני יוצרת. ואם היום בא לי לרפרפ, אני מרפרפת, ואם מחר בא לי לשיר, אולי עוד שנתיים אני אהיה, לא יודעת, על גיטרה אקוסטית ושירה, לא יודעת, קשה לי לדמיין את זה, אבל זה יכול לקרות. אני ממש נהנית לא להגדיר או להגביל את עצמי, כן אני אגיד שהמוזיקה הכמעט יחידה שאני שומעת, זה היפופ, זה עשור, כאילו. והיה פער בין מה שהייתי יוצרת לבין מה שהייתי שומעת, ובאלבום הזה, שאני משמיעה לכם ממנו קטעים, אמרתי, אוקיי, למה את יוצרת דברים שהם לא הדברים שאת היית קמה בבוקר ולוחצת פליי? והחלטתי שאני הולכת עם זה, ואני פשוט עושה מה שבא לי, בלי לחשוב גלגלת, זה, אתה יודע, כל הדברים שמגבילים אותנו. כן. למדת מוזיקה איפשהו, או שכאילו, את באת עם רקע במוזיקה, או שפשוט כזה למדת תוכנה, ואת כזה, אוקיי, אני יודעת טיפה, קוראים בגיטרה, טיפה קטיבים, האם זה יכולה להפתיש עם זה משהו? אוקיי, אז בגדול, אז כמו שאמרתי, באמת באיזה גיל ההתבגרות כזה, למדתי קצת גיטרה, קצת פסנתר, להגיד שאני יודעת לנגן, לא, כאילו אני באמת יודעת את הבסיס. הלכתי ללמוד בגיל 20, ישר אחרי הצבא, הלכתי ללמוד סאונד והפקה, מסלול של 2 באיזה מכללה שכבר לא קיימת, מיוזיק, שאגב חלק מהמורים פה לימדו אותי, ושם נפתח לי העולם, אז אם אני שנייה אהיה כנה, אין לי רקע מוזיקלי. כאילו בעצם,
כל היצירה שלי אינטואיטיבית כמעט לחלוטין. ואגב, זה היה משהו שמאוד הפחיד אותי המון שנים. כלומר, תמיד הרגשתי נחותה ליד מוזיקאים, ושאין לי באמת זה, ושאין לי פה, ושאין לי שם. ואז עם השנים את כזה מבינה שזה לא באמת נמדד שם, ומה שנמדד בסוף זה, זה, זה המוזיקה. ואם המוזיקה מדהימה, גם אם זה נעשה אינטואיטיבית, ואת לא מבינה את ההיגיון הטכני שמאחוריה, זה מה שמשנה, כאילו מה שמשנה בסוף זה איך, איך המאזין מרגיש. בדיוק העליתי אתמול סטורי, לא יודעת אם אתם, אני מניחה שאתם מכירים את ריק רובין, המפיק. אז עשו איתו איזה רעיון, איזה כיף להיות עם מפיקים, אני מספרת את זה לאנשים אחרים, הם כזה מי? אין להם מושג. ואז אני גם מראה את התמונה שלו, אז בכלל הם נבלים עם כל הזקן. אז הוא עשו איתו רעיון ושאלו אותו, אתה יודע לנגן על משהו? אז הוא אומר לא. אז המראיין שואל אותו, אתה יודע להפעיל את הסאונדבורד והזה, ולהפיק וזה? הוא אומר, לא, אין לי שום ידע טכני בכלום. ואז שאלו אותו, אז למה משלמים לך? כאילו, למה אתה מפיק? עכשיו, הוא עבד עם כזה השמות הכי מטורפים, ובאמת, גם בקשת מאוד רחבה של ז'אנרים וזה. והוא אמר, כי יש לי יכולת, שמסתבר שהוכיחה את עצמאים השנים להועיל למוזיקאים, שאני יכול להיות מאוד מחובר למה שאני מרגיש, ואני יודע בצורה מאוד ברורה להסביר מה חסר ומה צריך ומה אני חושב שיכול לשפר. הוא לא יודע טכנית, הוא גם לא יודע בכלל מוזיקה. כלומר, הוא אמר, אין לי שום ידע תיאורטי מוזיקלי. האם אני חושבת שזה האידאל? לא, ברור שידע זה דבר חשוב וזה אחלה, זה מצחיק להגיד את זה גם ברימון. אבל אני אומרת, זה לא המהות, זה הכלי עזר. מבינה מה אני אומרת? זה מבחינתי הכלי, הגלגלי עזר שלי שאמורים לעזור לי, שאני יודעת, אוקיי, זה הגיוני יותר לעשות, אבל שוב, צריך גם לדעת לקחת את זה בערבון מוגבל. 4 דקות, אז אני אשמיע עוד משהו? להשמיע? מה אני אשמיע? תשיר החדש. אני לא יודעת, טוב. נכון, לא עברתי על הצ'יין, אני תכף אגיד אותו. אני פשוט, זה די קבוע. יאללה, נשמיע את השיר החדש. הוא גם קצת אגרסיבי, אני מבחינה אותך מראש. אני בינתיים, ייקח לזה כמה דקות לעלות, כי אני מפגרת ושמה מיליון פלאגינים. כן. שאל. וואו. וואי, התקלת אותי. תראה, האומן שהכי רציתי לשתף איתו פעולה זה טונה, ולשמחתי הצלחתי לעשות את זה, שזה כיף. פשוט כי אני הכי אוהבת את מה שהוא עושה, אתה יודע, טקסטים וזה. מי עוד? אני חושבת שלא נעים לי להגיד, אבל אני שרביד. למרות שאתה יודע, גם יכול להיות לי מעניין כזה ויתר בנאי, כאילו נגיד שהוא היה השראה ממש ענקית בשבילי כל הגיל התבגרות כזה, אסף אמדורסקי, גם היה מאוד השראה, שוב, כי הם גם שילבו תמיד, לא בכל לא בכל האלבומים, אבל שילבו את האלקטרונית, המופק עם המנוגן, עם אז כאילו זה אומנים שמאוד, הנה, נפתח הפרויקט הזה, אני משמיע. ומה לא הספקתי להשיג, לא עניתי לך. לא הספקתי להשיג מלא דברים, את רוב הדברים שחלמתי לא הספקתי להשיג, אבל החלומות השתנו. היום מה שבא לי להשיג זה ליצור מוזיקה שאני אוהבת ולהיות שלמה איתה. זהו. אני יודעת שזה קלישאה, יותר מכל להופיע במנורה, זה כבר, לא יודעת, זה גם פרספקטיבה של גיל, בגיל 34, זה לא, זה נחמד, זה אחלה, זה לא חלום חיי, כאילו, אתה מבין מה אני אומרת? יאללה, אני משמיע את הזה. מה אני אשמיע? מה? טוב, שלי ללא גלוטן אבל מגיע עם ים של פיפר דבר אליי בביטקוין אתה נסה למכור לי ריפר חוד צריכת הסמול טוק אני לוקחת את זה דיפר ADI is in the house ותאמין לי שזה קיפר חצי ארגנטינה חצי פולניה יש את העצבנות מאבא חרדות מאימא מנסה לבנות פה משהו ששווה גביה דש לכל מי שזלזל כול כל ביג'י יום או גם יום חי יגיע הלוואי שהמסע הזה לא סתם סך הכל רציתי להשאיר איזה חותם אבל רוב הזמן הולך לי על דמעות יזע ודם צריך ביצים וסבלנות כדי לשנות את העולם סך הכל רציתי לשנות את העולם סך הכל רציתי לשנות את העולם זה רק
עניין של זמן, זה רק עניין של זמן. בסך הכל רציתי, סך הכל רציתי, סך הכל רציתי לשנות. כאילו רציתי להשמיע לכם את האורחים, לא את עצמי, אז לא יודעת, אני אשמיע את שקל. אשמיע חתיכה קטנה משקל, כי אנחנו אוהבים אותו. זה רק עניין של... נינו את הארץ עם ביטים, הרחבנו תודעות, תודות על הבמות קיבלנו, הצבנו מראות, רואה צון מראות של רעיונות, ראיתי מראות, אף אחד לא לימד אותי איך לראות, אז הקשבתי, עד שלמדתי לעמוד, על שלי ישבתי, מורות שאלו אותי מה החלום שלי, לא השבתי, כשנשבתי יחד עם הרוח לא חשבתי, חופשי כי לא חשבנתי אם נחשבתי. אומרים שהעולם גדול מדי, שטויות, שהעולם שלי בהיי, אין שום בעיות. סך הכל רציתי להיות, סך הכל רציתי לשנות. עכשיו אני סתם אגיד שיושבת פה בחדר מי שנגנה גיטרות בשיר הזה, תעשו רעש להדר. בטח עכשיו אני מביכה אותה בטירוף. אז מה שבעצם קורה בהפקה הזאת זה שמין הסתם זה מאוד היפ-הופ וזה, אבל בסוף זה גם עובר לאיזשהו פארט מאוד כאילו רוקיסטי כזה, אז יש פה גיטרות שהיא נגנה, שזה מתחיל כזה מאוד רך, כל הפזמונים, מאוד כזה זה, הרבה ריברב, ובסוף זה מגיע לכזה. סך הכל רציתי לשנות את העולם, בסך הכל ולי כאילו בראש היה קצת כזה וייב של Rage Against the Machine, כאילו שאני רוצה גם להביא, בסוף אני הייתי ילדת רוק, כאילו הייתי הכי פריקית עם לק שחור, ואני בסוף מנסה כאילו לאחד את כל הדברים האלה ביחד, אז אני כן אגיד משפט אחרון על הצ'יין, כי התחלתי ואני חייבת את זה, אז אני אגיד את זה כזה, אני אעבור על זה מהר רגע. אז אני בדרך כלל מתחילה מאיזשהו גייט ואיזשהו לואו קאט, לחתוך תדרים נמוכים, אני אשים אחרי זה מלא EQ'ים של פרו-קיו, כזה דיוקים, בעיקר באזור הלואו מיד של השירה, כי אצלי ספציפית בדרך כלל יש שם איזה משהו שסותם קצת. אחרי זה אני בדרך כלל משתמשת בקומפרסורים של UAD, אני ממש אוהבת את ה-1176, וממש אוהבת את ה-LA2A, שהוא גם כזה אגדי. כן, רגע, בוא נראה איפה שמתי אותה. אין זמן? אז אני אגיד בעוד שני משפטים. אתה יכול לראות את, אגב, הנה אני עושה לעצמי שיווק. כל הצ'יין של הווקל שלי נמצא בטיק טוק שלי. ראיתם? תיכנסו לטיק טוק, סתם. אני גם כזה בווייב של לחלוק מידע, אז כל שאלה וזה, תרגישו חופשי. אני כן אגיד משפט אחד אחרון, אני בדרך כלל גם עושה הרבה פרלל קומפרשן ופרלל בכלליות של ריברבים וכאלה, ובווקלים שצריך ריברב, אני גם ממש מפרידה לפעמים את הערוץ של הריברב, כאילו יש ערוץ ריברב, ואז יש לי הרבה שליטה עליו, וכאילו יכולת גם לדייק אותו. בול, בדיוק. זהו, וואי, רציתי להשמיע לכם יותר, אבל אין זמן. תודה רבה.